בתור עורכת דין לעתיד, אני הולכת להכריע מי צודק בריב בין גל רובין לבין כל שאר הבית. בואו נתחיל. לגבי גל, אני מרשיעה אותה על זה שהיא לא גרל זירו. אני שופטת רק על סמך האח הגדול ולא על סמך הישרדות ודברים קודמים. שימו לב איך כל בחורה שהיא דומיננטית בבית, זה ישר נכנסת איתה לפינות ולריבים ולקסחים כאלה. היא תמיד נכנסת בין כל הזוגות ומסכסכת כמו שקרה עם זוהר והודיה ועם טל ותמיר. גילטי. ומלא אנשים אומרים שהיא אסטרטגית ושחקנית ושהיא כזה משחקת אותה מוחרמת ואנדרדוג כדי לזכות מקום ראשון. אבל בואו, בתכלס, זה המשחק. זה מה שעושים שם. אתם חיים בסרט אם אתם חושבים שדיירים אחרים לא משחקים משחקים מסוימים. הדבר היחיד בגל שהיא פשוט לא יודעת כל כך איך להסתיר את זה. לגבי כל שאר הדיירים, גל היא באמת מאוד קשה, היא מוציאה אותה מהכלים, ובגלל זה בהמון פעמים שהם יוצאים עליה על מעשים ודברים שהיא עשתה, זה מוצדק. אבל בואו לא נתעלם מזה שמהרגע שהיא נחתה שם, גם כשהיא לא עשתה משהו רע, באו עליה בגישה של אנטי, היחס שהיא מקבלת זה יחס של חרם, לא משנה כמה היא בן אדם בלתי נסבל, לא משנה אם זה באשמתה, זה צורם בלב לראות בן אדם במצב כזה. הייתי גוזרת על הדיירים חודש של עבודות שירות עם ילדים שעוברים חרמות, על גל הייתי גוזרת שנה בכלא, ועל טל ותמיר הייתי גוזרת 10 שנים בכלא. לא נראה לי שאני צריכה לפרט למה.